roll sound, roll camera, ו-action! וואו! הייתה נסיעה איומה. רבה. נורא, זה כיפי. לאור ההצלחה, הזמינו אותי להופיע בחוות בריאותא. בריאותא! ערב טוב, חוות בריאותא! שבת כפיים! מה זה? חולה על בריאות. חולה על בריאות! וואו, אוקיי. תודה רבה, נדל. היי, וואו! טרוף! אבל מה הבעיה בחוות הבריאות האלה? האוכל? מה? מה? זעזע! מוח! חרית! בוקר טוב. וואו, לא. נפטוטים, גריסים, אלפלפלה, אלפלאלפה, אלאלפלה, פלאלפלה. אקשי! ישחו באיזה ממש חיים. לא תוכלי, תמותי. אבל, אבל... אלפי חקלאים, שמעתם? קפה, ספרקו, אלפי חקלאים. אפשר עוד מנה? מה זה? החוויה שעברתי? וואו! וואו! את הרחת אותי! את הרחת אותי, אמא! אני לא התכוונתי ללעד לעזר! זה טירוף! זה בא לך מכל כיוון, כל כיוון. טירוף! אקשן! קוניצ'ווה. ספסיבה בושה. יו! אוי! אני לא מאמינה, אני כל כך אוהבת, זה דה, איך לא? תאמין לי, אתה מסודרת. ממש השכיח לי את כל הסופש. It's a comfort food! סליחה, לא חייבים כל הזמן לגמור עם בדיחות. בוא נמכור. ברנפלקס. אימא.